רבותיי, תפילה כל אדם ואדם, יתפלל. אני אומר, גם בני אדם, שהוא קצת לא כל כך דתיים, אבל תבואו, תתפללו, אתם רואים שהנגף הזה ממשיך, הנה נפסק קצת בארצות הברית, שוב פעם, זה שם מרחם, 200 וכמה אלף השבוע, 250, רבע מיליון, הנגף הזה תפס אותם, העולם. חוץ מהמתים, המתים במגפה, גם כן איזה רבע מיליון שמתו שם. זה קרוב למיליון איש שמתו כבר מהנגף הנוראי הזה. אז מה צריכים לעשות? תפילות, אין דרך אחרת. נכון, צריכים לחקור, ממשיכים לחקור בבתי הרפואה, בתי הזה, את החיידקים, את הזה. אולי בעזרת השם, הלוואי, שימצאו, למה לא? אנחנו מברכים אותם, שימצאו ושימצא כבר, שיהיה מזור, מסכנים לאנשים, אבל לא. זה לא מספיק. צריך מהמדרש הזה ללמוד שצריכים תפילות להתפלל. ולכן, גם אותם רחוקים מתורה, גם אותם רחוקים ממצוות, אני מבקש מכם, קחו תהילים, תבכו לקדוש ברוך הוא קצת, כל יום, איזה שני פרקים, איזה שלושה פרקים, איזה חמישה פרקים, תעשו איזה, תכנסו לבית כנסת, תגיד, תעשו איזה תפילה, תתפללו לשם, אפילו אתם רחוקים, אבל תדעו לכם, יש לכם אמונה, כי כל אדם בעולם, אפילו הגוי הרחוק, הגוי הרחוק, תדעו לכם, אפילו גויים, אבל הם יודעים שהשם, הוא המנהיג של העולם, זה לא דבר טבעי. איך אמר להם באחד הנאומים שלו? תפנו אל הבוס. עשה להם ככה. תפנו אל הבוס. טראמפ אמר להם, תפנו אל הבוס. תדעו לכם. נכון, צריכים לעשות מה שצריכים לעשות, אבל צריכים לפנות אל הבוס, לבוס של העולם, לבעל העולם. עד כזה. כולם מחו לו כפיים, פנו לבוס, בערב האצבעון על השמיים, פנו. צריכים להתפלל, צריכים לזעוק, לעשות תפילות, ולבכות לקדוש ברוך הוא, כדי שיסיר, כי משפחות רבות מסכנות, ממש נמצאים בצער נוראים, כשיש אפילו אחד במשפחה שהוא חס ושלום, קיבל את החולי הזה, כולם רועדים, כולם מפחדים, כולם נסגרים, ולכן מה צריכים לעשות? צריכים לראות איך כל אחד ואחד להתפלל על העולם, להתפלל על כלל ישראל ועל כל העולם כולו, שהשם יתברך, יסיר את הנגף הזה. Les éditions Torah Box, c'est des dizaines et des dizaines de livres pour les petits comme les plus grands, sur tous les sujets de la vie juive et abordés de manière accessible à tous. Paracha, histoire pour les enfants, construction personnelle, couple, Shabbat, fête juive, biographie. Chaque mois, c'est deux nouveaux livres édités, vendus au prix les moins chers du marché et livrés partout dans le monde. Il vous suffit de les commander sur le site Torah Box à tout moment pour les offrir à votre communauté, à vos proches ou pour renforcer vos connaissances avant les fêtes. Les éditions Torah Box, des livres sur mesure pour vous.